רבותיי, דמיינו סיטואציה. אתם בבית, יום חם, אתם בפנים עם המשפחה, פתאום דפיקה בדלת. שלום. שלום לכם. אנחנו באמת מתנצלים על ההטרדה, פשוט תהינו אם נוכל להתארח אצלך כאן. אנחנו פה תקועים בחוץ. אתם לבד? כן. בחוץ? כן. בשכונה הזאת? בואו, בואו. תודה רבה לך, תודה. איזה יופי, רבותיי. כזאת הכנסת אורחים. מה תגידו, צדיק הלוט הזה או לא צדיק? אבל רגע, המבחן עוד לא נגמר. בואו נראה מה יקרה כשיבואו אליו עוד כמה אורחים מפתיעים. שלום. טוב, אתה יודע איך זה הולך. קדימה, תוציא את האורחים שלך, אנחנו רוצים לאנוס אותם. לא, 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 אבל אני... אין אבל! אתה לא מכיר את החוקים, זקנצ'יק. אם אתה הולך לאנוס מישהו בעיר הזאת, 30% מהאונס בא אלינו. כן, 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 זה אני יודע, אבל אני לא הולך לאנוס אותם. אה, באמת? כן, להתראות. טוב, אז מישהו צריך לאנוס אותם. קדימה, החוצה. איזו תפנית בעלילה, רבותיי. נראה שהדילמות פשוט לא נגמרות עבור הזקן החביב שלנו, ועכשיו נשאלת השאלה, יוציא אותם לאנס או לא יוציא אותם לאנס? זאת ביתי הבתולה. קחו אותה. בסדר. צ'ופ, צ'ופ, צ'ופ. תשמע, אנחנו נאנוס את ביתך הבתולה, אבל אנחנו עדיין רוצים את שני הבחורים האלה שם. קדימה! נראה שהזקן שלנו קצת נלחץ לפינה. זאת הבחורה. הרבה יותר מנוסה. טוב, קדימה, נו. בסדר, אנחנו נאנוס גם את הגדולה. אבל זה לא פותר אותך משני החבר'ה האלה שם. אוהו. זה משפחה. נו. שחור כזה חמודי. הלאה! או, השונטה. איזה ליידי. זאת שלי. זאת שלך. טוב, רבותיי, נראה לי שכבר עבדנו מספיק על הזקן החביב. הגיע הזמן שאכיר אותו באופן אישי. לוטי, לוטי, חביבי, אל תבכה, אתה היית בסדר גמור, חביבי. רגע, רגע, זה אתה מהתוכנית הזו. וגם שני האורחים שלך הם בסך הכל שחקנים. גם הם? גם הם. אני לא מאמין, ממש עבדו עליי. וואו. איזה הקלה עם כל הסיפור הזה של האונס. לא. האונס בכלל לא קשור אלינו. ואנחנו עדיין רוצים לאנוס אותם. אתה משגע אותי, אתה מטריף אותי. אני רוצה לאכול אותך. אז יש לי הצעה בשבילך. כן. לא, לא, רבותיי, אני לא בעניין, אני רק צופה. תעשה סיבוב. אני לא... תסתובב, חמודי, תסתובב, אל תסתובב. אני לא קשור, אני לא... אני אוהב את מה שאני רואה. מה? בוא, יאללה. רגע, לא, לא! חברים, בעדינות. אחלה, אחלה, אחלה. תודה רבה. אחלה. זה לא הפעם האחרונה שראית אותי. שחקנים, אנחנו, תרגע.